בני הגיל השלישי היו בתקופת הסגר במצב הסיכון הגדול ביותר. מועדוני הקשישים נסגרו וצוותי העובדים סייעו להם להתמודד עם המצוקות. אני מתנדבת כבר 3 חודשים פה, מכינה אוכל ומסיעה את זה לקשישים שלא יכולים להגיע למרכז יום. את עובדת במרכז יום כאן? או לא, רק אני הייתי? רק מתנדבת. אני עבודה שלי בחופשה ללא תשלום. אני סוכנת נסיעות. אני גם ככה, אין לי מה לעשות. בשמחה היה התנדב. אז עברתי פה בבוקר עם הכלבות. אני גרה באזור. והאמת שרציתי להתנדב עם הכלבות שלי כי אני עוסקת בטיפול בעזרת בעלי חיים. ושאלתי אם ככה בכללי צריך מתנדבים. ובמקרה היום צריכים מתנדבים בחלוקת מזון לקשישים. סברינה, מה התחושות שלך בימים האלה, בחודשים האלה? התחושות הן מאוד לא קלות, הן מעורבות. אנחנו מדברים עם כל אחד מתוך 150 הקשישים יום-יום, וקשה להם, קשה להם שהם סגורים בבית. תקופה מאוד ארוכה אסור היה לבקר אותם, להם אסור היה לצאת. וממש בכלא, מעבר לתחושת הבדידות והתחושה החברתית של הסגר, שהיא מאוד קשה, גם פיזית. סליחה, אנשים בפעילות מאוד מצומצמת במסגרת הדירה שלהם. הם בקושי הולכים, בקושי מסתובבים, התנועתיות שלהם מופחתת. האוכל, אנחנו מחלקים להם אוכל לכל השבוע, לאנשים שעדיין מבקשים לקבל אוכל כחלק מגמלת הסיעוד שלהם. הקושי העיקרי זה להיות סגור בבית. להיות סגור בבית ולא לראות אנשים, את החברים שלהם שפה, שהם פוגשים כל יום. זה ממש לא נעים לראות את מרכז יום סגור. ובהחלט אני חווה את האנשים שיש שינוי. יש שינוי בקטע הרגשי. באמת כל מיני תחושות של בדידות מאוד מאוד קשה. דיכאונות. יעקב, שלום. שלום וברכה. הנה אוכל בשבילך. תהיה בריא, תהיה בריא. אני עבדתי 45 שנים בחוץ. 30 שנה עבדתי בדואר, ברחוב. את מבינה? תמיד הייתי ברחוב. עכשיו בפנים, אוי מוות, אבל אני עכשיו עם הטלוויזיה, טוב שיש לנו טלוויזיה טורקית. כן. זה, אנחנו שומעים, זה יום ראשון, זה אצלהם, זה כמו שבת. המועדון נותן לו את החברה. אנשים שלא נמצאים במסגרת חברתית, הם איך לומר, ייאוש. מיואשים. אנשי הצוות במרכז, הם נותנים תשומת לב מלאה. מזל יקרה. אבויה. בוקר טוב, שבוע טוב. בוקר טוב, שבוע טוב. הבאתי לך את האוכל. תודה רבה, בסדר? תודה רבה לך. לשים את זה במקרר? כן, כן. טוב. אני אגיד לך את האמת. לפני יומיים, אני חשבתי שאני כבר הולכת לבית חולים. למה? כי לא יכולתי יותר. את יודעת מה זה 3 חודשים? את רואה את השולחן שמה? זה החיים שלי, השולחן. הכדורים, שני הטלפונים, השלט של הטלוויזיה, הטישו, הכל שמה על השולחן, על ידי. זה החיים שלי, זה מה שיש לי. ואין לי תיאבון, אין לי חשק, אין לי כלום. אני לא יודעת איך אני אוכל להמשיך עוד הרבה זמן ככה. אם אני קמה, אני נתקעת בקירות. תשבי לי, המרכז יום הזה הוא חמצן, אתם לא יודעים מה הוא בשבילי, הוא לא רק חמצן, הוא החיים, הוא הבית שלי. הצוות, החברות, זה מה שיש לי, אין לי כלום פה, כלום, כלום. תגידי, השיחת טלפון שאת מקבלת גם מהמרכז יום, זה מאוד גדול. כל יום, כל יום, יובל, אני לא שומעת אותו, אני מתה. בת כמה את, מזל, בת כמה את? 83. מה שאני למדתי שם, מה שקיבלתי, לא קיבלתי בחיים שלי, מה שאני קיבלתי שם, בכל נושא ונושא. משתדלת, מה אני אעשה? אם לא, אני אשתגע. אני אתמול אמרתי,
חברה של הבן שלי הייתה כאן, אמרת לו, אני מרגישה גוש בשר על הספה. זה הכל. אנחנו מאוד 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 מתגעגעים לקשישים שלנו, מאוד אוהבים אותם, מאוד שמחים לשמוע אותם כל יום, וממש מחכים בקוצר רוח לראות אותם פה. אנחנו מחויבים לשמור על כללים על מנת לשמור על כולנו. קודם כל, בראש ובראשונה לשמור עליכם, וברור לשמור גם על הצוות. בוקר טוב דן, לשמור גם על הצוות. דיברנו בזמן שהיית בבית והיית מאוד עצובה. נכון. בואי תשתפי אותי, איך זה לחזור למועדון? יובל הודיע לנו, מחר באים למועדון. אוקיי. אחרי צהריים התקשר, מחר באים למועדון. כמובן שבלילה לא ישנתי כל הלילה, מרוב התרגשות ושמחה. קמתי בבוקר מוקדם, התלבשתי, התקלחתי והייתי הכי מאושרת בעולם. המתכונת היא שונה. אנחנו במרכז היום שלנו, כל מרכז היום נמדד לפי הגודל שלו. ובהתאם לגודל של מרכז היום, אנחנו יכולים להכיל בעצם 45 איש. כאשר 45 איש מחולקים בארבעה חדרים, יישובים, שוב, לפי כל הכללים המתבקשים, הם לא יכולים לנוע מחדר לחדר, כל הפעילויות מובאות אליהם. קיבלו אותנו כמו נסיכים, קיבלו אותנו. אני עכשיו מרגישה היום כמו נשי בבית מלון. את יודעת, כאילו אנחנו, כמו שיש בן יחיד, שככה מתייחסים אליו, ככה אנחנו כאילו קבוצה קטנה, ומתייחסים אלינו. מה זה אלינו? מה זה אהבה? מה זה לשמור? מה זה... אין. אני אומרת, אלוהים, תודה שנתת לנו לחזור למועדון הזה. אנחנו נתנו דגש על פעילויות פיזיות, על יוגה, על התעמלות, על פיזיותרפיה, אלה דברים שאותם חברים שהיו בבתים, זה פשוט נמנע מהם, הם לא עשו את זה כמו שצריך או לא עשו את זה בכלל, וכאן אנחנו מאפשרים להם באמת לחזור, להרגיש את הגוף, רוצים להחיות גם את הלב ואת הנפש, אבל גם את הגוף, את הגוף שבאמת הקורונה לא עשתה לו טוב. אנחנו נעשה כל אשר לאל ידינו על מנת באמת להרים אותם ולהחזיר אותם לאיך שהיו לפני הקורונה. יובל, אתה בן אדם מיוחד. נכון. לא דומה לאף אחד. יפה, תודה. אתה ישר כמו פלס ולא זז מצד לצד. וכשאתה כאן, אתה בשבילנו בלבד. עכשיו, כולנו אוהבים אותך ומאחלים לך בריאות, עושר ושמחה. תמשיך בדרכך ותגשים את כל משאלותיך. אלוהים ישמור אותך ואת כל בני ביתך. אמן, אמן. אין עליך. אתה